לילה טוב, לילה טוב מאוד. למרות גל התחלואה, סגר שלישי, בחירות רביעיות, אבל דבר לא יעצור אותנו מלהיפגש גם הלילה עם כל הדברים הטובים שקורים פה. וקורים הרבה. הלילה יתארח פה הזמר והיוצר שי נחייסי עם הלהיט טוניס. אך, שמכה את כל הפלייליסטים וגם השף הכי חיוני בארץ, יהב קריטי, שזה קריטי שהוא פה, יעיף את האולפן עם ניחוחות וטעמים. ועוד הרבה הפתעות. ובינתיים, בואו נראה קצת מה קורה סביבנו. אוקיי, חדשות טובות מאוד. למרות הקורונה, ב-2020 הגיעו יותר מ-20,000 עולים, וב-2021 אז הגיעו 21,000 עולים. או שזה לא הולך ככה. אולי בגלל זה קוראים להם עולים, כי הם כאילו עולים כל הזמן. לא, אוקיי, לא, אבל הם בעלייה, כי כשהולכים מהארץ אז יורדים, וכשבאים לפה עולים, זה כל העניין. העולים מאוד מתרגשים מקבלת הפנים החמה, הם לא ציפו שישר מהמטוס הם יקבלו אירוח על חשבון המדינה לשבועיים, במלון. או אולי מלונית. בכל מקרה, ברוכים הבאים, אחים שלי, עוד מעט תהיה דירה, ואז יהיה ארנונה, זה קצת יותר מסובך. אבל אתם האחים שלנו, אנחנו שמחים לראות אתכם פה, אנחנו פשוט נעולים בבתים, כאילו, כי סגר וזה, אז לא באנו להתחבק, אבל אנחנו פה על אדמת הקודש יחד איתכם, ברוך השם. ובינתיים בגזרה הצפונית, נסראללה חושש מאוד. מזימה משולשת לחסל אותי. נשמע לי קצת כמו אוי אוי אוי, יאו, אני מפחד. מה? תראה, אדון אסרלה, אתה המנהיג של ארגון שנקרא חיזבאללה. כן, הלא סגור אם קראת לאחרונה את המצע שלו, אבל הוא לא כולל שלום עולמי ופיתוח הדייג, כן? אז איך אומרים? מי שגר בבונקר מזכוכית, שלא יזרוק טילים. או בערבית זה נשמע יותר טוב. פל סאקן, פל בור, פל זקאקן, סקרים על חבון, ופלן, פן, פל חרבון. כן? ומהנחש בצפון לנחשה בצפון. מרכז הארץ יותר. בהלה בעמק חפר, חיפושים נרחבים אחרי נחשה ענקית שברחה, היא מסוגלת לבלוע ילד קטן, כך נטען, לא פחות ולא יותר. עכשיו, תראי, נחשה, עצה ממני, ככה בינינו, פעם אחרונה שבני אדם אכלו נחשים, זה לא נגמר טוב. למה לך? אני יודע, כך, אי אפשר לדעת כאילו איך זה ייגמר, אני יודע שזה לא ברור כרגע, אבל איך היא תדעי, את תקבלי וירוס מהילד, הווירוס עבר מוטציה, ואז תתחילי להדביק את החברים שלך הנחשים, תהיו בבידוד, ריחוק חברתי, מסכה על הלשון המחודדת, סגר במחילות, שיעמום טוטלי, כל היום צחקו סנייק, או תהיו בזום, לא יודע, אפילו להרס שלך כבר לא יהיה טעם. עשית טובת שערים בתזונה קונבנציונלית, מה הלך בעכברים? עזבי את הילדים שלנו בשקט, מה יש? אני גם רחם על חבר'ה שם בחדרה, כן? מצד אחד יש להם נחשים בנחל, מצד שני קרישים בים, ממש בני ערובה. עוד בעולם, תגלית ארכיאולוגית מרתקת בפומפיי. ג'אנק פוד, וואו, ארכיאולוגים גילו ציורי קיר ושאריות מאכלים שנותרו בטרמופוליום. ככה יש להגיד את זה, מקווה שניקדתי את זה נכון עם עצמי. הגרסה הרומאית הקדומה לדוכני מזון מהיר, זה העניין. עכשיו, זה כנראה לא היה מספיק מהיר המזון הזה, כי האוכל לא הגיע עד שהתפרצות הרה וזוב כיסתה שם את הכל. בכל זאת, מדובר ב-79 לספירה, תקופה קדומה ביותר, בימים בהם היה מותר הנוהג הקרוי טייקאווי. עליו אפשר לקרוא רק בספרי ההיסטוריה. גם אנחנו קצת שכחנו, אנחנו יותר בוולט דיסני. עוד מחקר מיוחד, מוח גדול, פוגע בהישרדות של יונקים, כן? זהו מחקר מאוד מיוחד, חוקרי אוניברסיטת רידינג, שפעם הייתה ערובה בבריטניה, הם גילו שיונקים בעלי מוח גדול נמצאים בסכנה גדולה יותר להחדה. כן, זה פורסם ב-Journal of Animal Ecology, וזה מסביר שקיימת מגמה כוללת של יונקים בעלי מוח גדול, המתקיימים באזורים צפופים יותר, שזה מה שמצביע על כך שלמינים בעלי מוח גדול יש יתר דרישות אנרגטיות גבוהות, הטובעות בהתאם יותר מזון ומשאבים אחרים, וכתוצאה מכך צפיפות האוכלוסין נמוכה יותר. אוקיי, אם יש מישהו שמבין מה שאמרתי, אז לבריאות. גם החוקרים האלה, איך המוח שלהם? נראה לי שהוא גדל בזמן המחקר הזה. anyway, אנחנו עכשיו נפנה זרקור לעמותת אלם, המסייעת לנוער בסיכון. העמותה יוצאת בקמפיין חדש, שמעודד אנשים לתרום, מזכיר להם כמה חשוב דווקא במצבי חירום, בשנת קורונה זו, להתגייס, לא לשכוח את אותם נערים שזקוקים לתמיכה וחיבוק. הנה סרטון שמסביר קצת יותר על העניין הזה. יהוד הוצא מהבית כבר מגיל 13.
מבעיה של התמכרות מגיל מאוד מוקדם לסמים, בלי עורף משפחתי. מי מגיעה אלינו כשהיא משתמשת בסמים, אחרי אלימות בבית, העיפו אותה מכל מסגרת אפשרית, והיא בחרה לבוא אלינו. קראו לה שמנה, מטומטמת, חסרת חיים. הציעו לה אפילו להתאבד. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם לא הייתי שם בשבילו. עמותת אלם זקוקה לתרומות שלכם, על מנת שנוכל להמשיך לפעול ולהיות שם עבור כל בני הנוער בסיכון בישראל. כבר נמצאת איתנו לי אביטל, רכזת פרויקט הלב 24/7 של עמותת אלם. שלום, לי היקרה. שלום, מה קורה? ברוך השם, מה שלומך? לילה טוב לך. מאוד. טוב מאוד. אוקיי, איזה יוזמה ברוכה של עמותת אלם. האמת שאתם עושים את זה כל הזמן, אתם מבורכים ומברכים כל הזמן. מה כל כך דחוף לנו עכשיו? תסבירי. ככה, מה שקורה זה שבשנה האחרונה בעצם עמותת אלם לא יכלה לעשות את כל האירועים הכי גדולים לגיוס התרומות שאנחנו בדרך כלל עושים, ובד בבד הבני נוער, בני הנוער בעצם פונים הרבה יותר לעזרה, הרבה יותר צריכים אותנו. כל מה שקשור לדיכאון ואובדנות ובדידות ושימוש בסמים, אלימות בבית, כל המדדים האלה עלו. בוודאי. מן הסתם, הסטרס הרבה יותר גדול, יש חרדות גם ממה שקורה בכל מיני מקומות, בפרט מהנגיף עצמו, והחיסון, מה יהיה, לא יהיה, נכון, זה רק מגביר את ההזדקקות שלהם. מי שנמצא גם ככה באוכלוסייה שהיא בסיכון וגם ככה מתמודד עם קשיים כאלה ואחרים ביום יום, אז תקופת הקורונה עוד יותר ככה משפיעה. ולכן עמותת אלם בעצם יצאה בקמפיין גיוס תרומות. להזכיר לנו שחייבים לגייס, כבר הכתובת נמצאת פה תחתנו, ואנחנו מזכירים לכל הציבור היקר, חברים, דווקא בימים האלה, דווקא בימים שיותר קשה, יש לתרומה גם סגולה יותר והיא עוזרת יותר. ואנחנו גם, אגב, אני אגיד לך לי שפנו אליי גם מחיפה, מהרבה מוקדים של אלם. בחיפה יש גם את פרויקט הלב של ולריה יקרה, יש הרבה אנשים שעושים ומנסים ככה לדחוף קדימה. אנחנו במה קטנה וצנועה, משהו לסיום, ככה לעודד אנשים לתרום? כן, אני אגיד שהעמותת אלם נותנת מענה לבני נוער, ל-20,000 בני נוער בשנה, אבל גם כאלה שנמצאים באמת בקצה הרצף הסיכוני, זנות, פגיעות מיניות, חסרות בית. חומרים ממכרים, שלא נדע. כן, אנחנו באמת, באמת, באמת נמצאים שם עבורם, ואנחנו רוצים להמשיך להישאר, ושהעמותה הזאת תמשיך להיות משענת יציבה עבור הנערים האלה. ואנחנו איתכם. אז תודה רבה לי, תודה לחברים היקרים שראינו אותם עכשיו ממש בסרטון. אנשים טובים, רואים שאתם טובים ומהירים. תמשיכו ככה, ואנחנו, מה שאתם צריכים, אנחנו פה. תודה. לילה טוב מאוד, לי, וגם לך. מיד איתנו באולפן, שי נחייסי! מיד הוא בא. שי נחייסי, מה נגיד? קודם כל בוא נתקן אחת ולתקן. קודם כל, מה שלומך? בסדר גמור. בהתחשב בנסיבות. בוודאי. בוא נתקן רגע אחת ולתמיד, יש אומרים נחייסי. סגול ופתח. בדיוק. אוקיי, אז סידרנו את זה קודם כל. בוא נעמי מילה עליך, תשמע. לקח איזה 5 דקות, אז זה קרה. בהחלט, ואת אבשלום קור, שיעזר לנו. תשמע, השירים שלך בכלל מכים גם את השזם, נכון? להיט קודם, עכשיו טוניס בפלייליסטים חזק מאוד, הכי מושמע בגלגלץ, נכון? אפשר לומר את זה בצנעה? אני אומר, לא אתה? כן. אבל עד שהגעת לפסגה הזאת, לקח המון זמן. פסגה. קודם כל, אני לא חושב שהגעתי לפסגה. זה מכובד מאוד. נכון, כאילו, קורים דברים מאוד מאוד מסמכים, זה בטוח. וכן, והם לא קרו 8 שנים, זאת אומרת, אני 8 שנים עובד. עובד מאוד קשה, הופעתי בכל מקום אפשרי, בחורים שאתה לא מאמין, במקומות שהייתי צריך לחבר את הכבל מתחת לברמן כדי לחבר את הגיטרה. וגם שם לא החשמל, זה מישהו ישב עם אבנים, עם אבנים, כן, לגמרי, שפשופים וזה, כן, לפעמים הייתי מביא נגן והוא היה מנגן במטבח, ואני הייתי מנגן בכניסה לשירותים, כל מיני דברים כאלה. 8 שנים של עבודה מאוד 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 קשה. אז איך פתאום? מה פתאום קרה? זה באמת, זה התחיל במקרה, נכון? אני חושב ש...
כן, אני חושב שזה עניין מאוד מאוד מסתבר. אני חושב שאתה יודע, כמו כל דבר, ברגע שאתה מאמין במשהו ואתה לא מוותר, ואתה עובד ועובד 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 ולא מפסיק, בסופו של דבר זה קורה. האלבום החדש יצא, והאלבום החדש הוא בא עם צבע מאוד מאוד מגובש, ומוזיקה מאוד מאוד מגובשת, וסאונד מאוד מאוד מגובש, ואני חושב שזה היה גם התהליך שהייתי צריך לעבור כדי להגיע לזה. באמת, ההשפעות שלך הם מצד אחד, טוניס, אנחנו שומעים, מרגישים, מריחים את האווירה. מריחים את הקוסקוס. מריחים את הקוסקוס חופשי. אני יודע שהושפעת גם מהביטלס, גם מדברים כאלה. כן, לגמרי. אני גדלתי על מזרח ומערב כל הזמן. זאת אומרת, שמעתי ביטלס ופינק פלויד ודברים של רוק, ואפילו רוק כבד, ואפילו גם מטה לפעמים. מזרחית קצת? וגם מזרח. מצד שני, אתה יודע, חיים משה, זוהר אגוב, בועז שרבי. הכל ביחד. התגבש למשהו מאוד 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 מיוחד שחיבר את כל הטעמים ביחד. שמע, אתמול היו פה הפרויקט של רביבו, כן. הם גם סיפרו על מה שהם ככה ינקו בילדות, וגם עוד דברים שהתפספו בדרך, באמת כן. היה פרויקט גדול. אבל אתה, שבאת גם, לקחת מפה, משם, הביט הזה, בכלל במרכז אמריקה הפריחה התחילה, אם אפשר להגיד, הפוש הגדול, קיבלת בדרך נס. כן, שם ירד האסימון. טסתי עם גיטרה לדרום אמריקה, עם עוד חבר, וכל מקום שהגענו אליו ככה ניגענו. פתאום בא לנו איזה מישהו שהיה בעל מלון שם, ואמר לו, אני רוצה שתבואו, תנגנו באיזה בר מקסיקני מפחיד, באיזה 12:30 בלילה, עם מלא טרובדורים כאלה, ופשוט זה התגלגל, זה התחיל להתגלגל. כל מקום שהגענו, קובה, גואטמלה, התחברנו לכל מיני מוזיקאים מקומיים, ופשוט תופעתי. הם שמעו אותך מנגן, שבאו לך, what is this music? What is your language? בלה בלה בלה. וcome play with us בכלל בקובה זה היה מדהים כי הם היו מדינה באמברגו, הם לא רואים, הם לא שומעים מוזיקה במקומות אחרים, אלא עם אינטרנט. אז לשמוע מוזיקה במקום אחר שזה לא מוזיקה קובנית, וגם לבוא ולקבל את היכולת לנגן עם מישהו אחר, זה היה מדהים בשבילם, והם ממש תפסו אותי ולא שחררו אותי עד שאני אבוא לנגן איתם בחדרי חזרות ולהופיע איתם. וככה זה התגלגל, וברגע שהבנתי שאני מנגן מול קהל שלא מבין מילה ממה שנשאר לו, וזה עובר, והוא מתרגש מזה, אז אמרתי, יאללה, בואו נחזור לארץ וניקח את זה עד הסוף. זה כאילו משהו שמתאים באמת לימים האלה של קורונה, שדווקא בקטעים כאלה שחושך וזה, מתישהו יבוא, לא להיכנע, זה יגיע, ואת התקווה הזאת אתה מנסה אולי עכשיו גם במפגשים שלך עם אומנים בקארפול, בסדרה חדשה, נכון? נכון, אנחנו עכשיו עושים, הקלטנו כבר כמה פרקים של סדרה חדשה של קארפול, שזה בעצם תוכנית שאני מארח אנשים שקשורים לאלבום, מוזיקאים אחרים, ומה שעושים צחוקים, אתה יודע, מנסים, אתה יודע, אי אפשר לעשות הופעות, ואי אפשר לארח אומנים אחרים בהופעות. אז בואו דחקות באוטו קצת. בואו באוטו, בדיוק. בואו נראה קטע קטן. הם לא מעניין אותם עכשיו. יאללה. יאללה. זה רץ? אומרת, שרה. איה! אומי גוד. מה זה? ומה זה? יאללה. יאללה. מונית הקצב. זה מונית הקצב, אם אפשר להגיד, נכון? מונית הטמפו. בלי תקציב ובלי לתת לאף חזה, אבל באים ויוצרים ביחד. כן, כן. יפה. האמת שיצאו רגעים ממש, ממש מצחיקים, ומצד שני רגעים גם נורא עמוקים, נכנסנו לשיחות. ברור, מה זה שאלה? תלוי בדלק, איזה דלק נפת דלק, זה נטול אפרת או... אוקיי, כדורגל משהו? כן. התחלת במכבי נתניה, היינו רואים אותך היום אולי באיזה קבוצה, אם לא היית מתעקש על המוזיקה. נקודה כואבת, כן. כן, שיחקתי כדורגל, גם במכבי נתניה, גם בטר טוברוק, ושיחקתי טוב. איזה תפקיד? הייתי קשר התקפי. שיחקתי גם אצל שלמה שרף, הייתי, אהבתי את זה מאוד, וזה היה כזה ממש בחירה של לאן אני הולך. גם לא הייתה תמיכה כזאת גדולה מהבית, אמא שלי, אנחנו באה מבית דתי, אז זה היה מאוד מאוד, החיכוך הזה היה מאוד מאוד לא חלק, כאילו זה היה משהו שהוא לא היה טבעי. אז אני תמיד נלחמתי כדי כן לשחק כדורגל, אבל בסופו של דבר שהגעתי לגיל שזה כבר היה, אוקיי, אתה הולך עכשיו לבוגרים או לנבחרת, או מוותר, אז... מה, ויתרת? לא היה כל כך ברירה, אתה יודע, כשאין לך תמיכה בעניין הזה מהבית, שזה אז... שזה היה כאילו, אבא היה יוצא יותר בצד של הכדורגל, ואמא כן. בהגמרה. אפשר להגיד, נכון? בגמרה. ובאמת, אמא הכריעה, והיום אתה עוד בא... נכון, אתה לא תרחקת מהעולם היהודי. כן, אני מאוד... לוקח אותו איתך עליו. כן, כן, הוא חלק ממני, אני מאוד מחובר. אני חושב שהדרך שבה אני מתייחס לדבר הזה וחי את החיים, יש לי את השיר בין מגרשים, שבאמת מדבר על זה, שזה לשלב את כל העולמות, לא דווקא כאילו לבנות משהו שהוא מיוחד לדרך שבה אני מאמין בה.
גם בתוניס יש קצת מהרומא היהודית של פעם, של נכון, סבתא, שהשיר נכון. השיר נשמע אותו עוד מעט. אנחנו שנייה נצא לפרסמות, נהיה פה עוד מעט, אימא להיט תוניס, וגם נשמע על הדברים הטובים שאתה עושה למען האומנים, שעכשיו במצב לא קל. תהיו איתנו, יהיה מרגש, יהיה קצבי, מיד חוזרים, לילה טוב מאוד כאן. אחרי המקום הכי טוב מאוד לחזור אליו, וטוב שבאתם, כי שי נחייסי עוד שנייה ישיר כאן באולפן, אבל לפני זה אני רוצה שספר לנו. בימים האלה שאתה באמת באת מתוך תקווה, לא נכנעת, 8 שנים לקח לך לפרוץ בגדול, ועוד היד נטויה, אבל אתה לא שכחת את חבריך האומנים, אנשים שצריכים עכשיו את היד הזאת, את התמיכה. ספר לנו על הפרויקט שארגנת ומאיפה זה התחיל. בעצם כשהתחילה הקורונה, אז חשבתי מה אני יכול לעשות בתור... אני עושה עוד פרויקטים מחוץ למוזיקה, ואיך אני יכול לעזור לחברים שלי, לנגנים, לאנשי הפקה. פניתי עם עוד שני חברים לכל מיני חברות מסחריות, ובעצם גייסנו כספים, שהכספים האלה הלכו לעמותת פתחון לב. הכספים האלה, פתחון לב בעצם קנו את המצרכי מזון, חצי מהכסף הלך למצרכי מזון, וחצי מהכסף בעצם היה שכר של כל מי שרצה לבוא ולעבוד מתוך תעשיית המוזיקה, לבוא ולארוז את המוצרים האלה ולעשות את המשלוחים, אז בעצם הם קיבלו שכר בעבור זה. אז בעצם יצרנו ימי עבודה וכוח עבודה לאנשים שלא היה להם עבודה באותה תקופה, ומצד שני גם, אותם משפחות נזקקות קיבלו אוכל, אז זה win-win situation. מדהים, רעיון יפה ויצירתי, וגם גייסתם לא מעט, 350,000. שקל, כן. וואו, איפה זה עכשיו הפרויקט? הוא הסתיים, ובאמת היה 3 שבועות. זה היה בכמה סבבים, זאת אומרת, סבב ראשון, ואחר כך גייסנו עוד קצת, וסך הכל 350,000 שקל, זה היה מאוד מאוד מרגש. איזה יופי. טוב, אני רציתי לשמוע עוד הרבה דברים, אבל אין לנו כל כך זמן, הנהג האוטובוס שעצר את כולם, ושמע איך שומעים את השיר שלך, כל האוטובוס בדממה, וכל מיני דברים כאלה, אז תעקבו אחרי שי, וגם אחרי השירים שלו, ואוטוטו אנחנו כבר שומעים באולפן הזה את תוניס, שהוא מדהים. בדירה, הישנה, בעלי שיקון, עלייה. טוב. יש לי את זה. טוב. הנה, מיד, תוניס. שמש של תוניס מאירה, ידיים מצטרפות לתפילה, בדממת הבית, כך את היום התחילה, משם איתה חריקות שולחן נקישות על ספל בודד. דלתות הבית מזמן לא פתוחות לקולות, ושם היא יושבת אותה פינה, והילדים שוב רצים סביבה, צירים עמוסים באהבה. הדירה הישנה בשיכון עלייה, לחלון מביטה אלוהים תן שמחה, משפחה. הדירה הישנה בשיכון עלייה, חלון מביטה אלוהים כאן שמחה, משפחה. כל הצדיקים בתמונות, בארון ספרים יש זיכרונות,
לברך ארוכות. ושם היא יושבת אותה פינה, והילדים שוב רצים סביבה, סירים עמוסים באהבה. הדירה הישנה בשיכון עלייה, לחלון מביטה, אלוהים תן שמחה, משפחה. הדירה הישנה בשיכון עלייה, לחלון מביטה, אלוהים תן שמחה, משפחה. שמש של תוניס כבר ירדה, איפה את מדע? ראינו גם את הסבתא ברקע, לפחות מה שבקליפ, זה הרי עליה. איזה יופי, עדי רותם, תודה רבה. שיינה, חייסי, תעקבו אחריו. בגלגלץ, גם אם לא תרצו, זה יתפוס אתכם באוטובוס בכל מקום, כי שומעים את זה כל הזמן פשוט. Yes. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לך, גיל. אחרי זה כל בדירה השנה בשיכון עלייה. דילצ'ו פאגל, שפקריתי, לא טעיתי, שפקריתי. אנחנו עושים היום אוכל הודי. חברים, נעלו את זה לנתב"ג, נשארנו בירושלים. מה נעשה? מה? אוכל אסיאתי, והיום אנחנו נעשה פורי. חצי פורי או לא, רק פורי, תסתכלו. רואים את הכדורים הממזרים האלה, חברים? את אלה אפשר למלות בכל טוב. חריף, חמוץ, מתוק. הם מגיעים בצורה כזו, אפשר למצוא את זה בחנויות, חנויות הודיות. שימו לב, אני זורק את זה לשמן, תשימו לב מה קורה. אל תזרוק, אפשר להשתמש, חבל. תכניס. הנה, נכניס. שימו לב מה קורה לממזרים הקטנים. תמיד עשרה, לא יותר. הופה, ממזר קטן. זה אבונה פחק קטנה. לך לישון, חבר שלי, תראה איזה מתוק. שימו לב. נכון? עניין של שניות. והבועות האלה מתמלות, וזה יוצא קריספי וקרנצ'י, ואת זה עכשיו אנחנו נמלא במוס שוקולד. אני רוצה לשאול את שי. שאל אותו. היה לך כאלה בדירה, הקטנה, בטח, בשיכון עלייה, זה מה שאוכלים. אני זוכר את החנווני בשיכון, היה מוכר כאלה. ברור. לפני שהוא נסכל. חברים, קצפת, איך יודעים שהקצפת מוכנה? אם הקצפת אותה טוב? איך? איזה ג'ל שמת? לא ייפול, לא ייפול, מה פתאום? מוס, זה אם אתה הופך, זה לא נופל? לא עליי, תעשה על ה... יש. זה לא נופל, יפה. שימו לב, התנפחו הממזרים. אני לא, ככה יודעים, באמת? כן, ככה יודעים. אתה צריך למצוא איזה פרייר של להפוך עליו את הקערה. תדע לך ששי הוא חזק במאכלי מרכז אמריקה, פחות האזור הזה. באמת. ברור. תסתכלו, חברים. נכון. אנחנו סגורים בבית, אנחנו הולכים להיות שמנמודים עכשיו, אמרו לנו שבועיים, נהיה שלושה, הולך להיות חודש. הוא עזר השחקן מכבי נתניה. אבל אני תמיד הייתי שמנמוד. יש לי פה קצפת, 38% שומן, הקצפנו אותה בלי סוכר בכלל. גילצ'וק, קח את הקערה, תתחיל להרבב, אני מוסיף לך שוקולד. מוסיף לך שוקולד. שי, כאילו, אל תעלב שאתה לא מערבב. קפל, לא ירבובים, זה לא שפחתל, קפל. מה זה קפל? זה לא שיכון עלייה, אתה הרבה. אני בינתיים אראה בצד פרקים חוזרים של הוגו. זה רעיון לא רע, רעיון לא רע לשים פה את זה.
זה חס על שלוש, מהרבה זה חל הידינה. אבל לחצתי, אבל לחצתי. קיפולים. מה זה קיפולים? אנחנו עושים צבע אחיד, אנחנו עושים מוס שוקולד. לקחנו שמנת 38% שומן, הקצפנו עד שנהיה קשה, ואז הוספנו את הנוטלה, פשוט. או כל שוקולד אחר. בסדר? יופי, תביא את זה מתוק, אנחנו ממלאים את זה. איך אני משיג כאלה כדורים כאלה? אצל אתה הולך למכולת הודית, אתה אומר לו טיל טו פאגל ה, אומר לך אחרי המדף הרביעי ימינה. טיל טו פאגל ה? כן, משום אתה לוקח. כל מכולת של המזרח הרחוק, אם מותר לכם, וזה במאה מטר שלכם, וגם קצת כמו לכם הפנים. כמו מה? כמו מה שאני אומר? עזוב, לא משנה, עלה לי איזו סיטואציה, עזוב. פוס לך כדור, פוס כדור, גם אתה גיל, פסו כדור. יאללה, כדור, פסו. תעשה לך חור קטן. תראה איזה שחקן כדורגל, תראה איזה ראש, תראה איזה ראש יש לו. טוב! ראית? חור קטן, תעשה חור קטן עם האצבע. אפשר לעשות חור ופשוט להזריק לו פנימה. טוב, טוב, אתה טוב. כן, תראה, בלי לראות. תחזיק, תחזיק, אל פרק את האולפן. חור קטן, תעשה חור קטן. חור קטן עשינו. חור קטן. הנה, חור קטן, טיל טופה גלה. ממש קטן. אנחנו הולכים לברך בורא מיני מזונות. אוקיי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. ברוך אתה, בורא מיני מזונות. אמן. וואי, קריספי. חבל לכם על הזמן. הוא מבין במזונות, איך זה? מזונות. נכון? חבל לך על הזמן. טעים, אה? לגמרי. תדליקו את הילדים על השטויות האלה. הדברים האלה שמתנפחים, תמלאו להם בקצפת, תמלאו להם בטוטים, בריבה. טעים מאוד. במה שבא לכם. חור קטן וממלאים. ממש מקניס. מה זה טעים? חבר לך על הזמן. זה גם משחק לילדים, זה טוב לילדים עכשיו בסגר. אפשר להחבר את כולם, נפח קודם כל, ואז אתה מוזג להם בפנים, נכון? נכון. גם פימו, נכנס בפנים לגו, דברים שנשארים בבית. שים להם סליים בפנים. פלסטלינה, כל הדברים. גם אם אתה מפחד שהתינוק יבלע את הכדור, עכשיו הוא יכול. נכון, הוא יכול, כי זה... נכון, זה ניסה וזה נגמר. איזה שאלה. חבל לכם על הזמן, חברים. כל המבינים בבישול, בטח, אתה יכול לשים מה אתה יכול לשים איזה שפחצל, חופי. בננה, בננה, הנה, בננה. לא. לא. חברים, הכי חשוב, ילדים לא להתקרב לשמן החם. אוקיי, הנה אנחנו שמים. רק מבקן בול, ככה זה ייכנס. מעולה. אין לי, אתה לא... תשקיע בצמטר, תשקיע בצמטר. תביא לי גם את השחלאווי. בדאווין, בדאווין. שחלאווי, איך קוראים לזה? השחלאווי? השחלאווי. ומדהים, חבל, זה אני אשים לי פה לזה. נשמור מחר, ננסי ברנדס יהיה איתנו, נשמור לו, ננסי האגדי, הוא יסביר מחר איך אפשר לראות את הסגר בעין אחרת, בצחוק, בתקווה, והכל במבטא רומני. כדאי לכם להיות איתנו גם מחר. יהיה שמח, וגם תעקבו אחרי שיין חייסי, כי בדירה השנה בשיקון עלייה. זה מדבק, אי אפשר. מיד אחרינו תהיה עדן הראל עם ניקי גולדשטיין המתוק ועדן הראל המקסימה. תישארו, אין שם אוכל כזה טעים, אבל יש שם רגש וכיף ושמחה. שמרו על הלב פתוח, למרות שיש סגר. תהיו ביחד, תהיו מאוחדים, ויהיה טוב, הרבה הרבה טוב, יותר. טוב מאוד. טוב מאוד. לילה טוב מאוד.